מרים לו אמברקס באמצע הסינג, רק התחילו. מה לוס, הברקס או השיפטר? אני גם שחרר את הגריפים, אחי, שאני יכול לעשות נו גריפ. סתם, האמת שהוא צודק רצח. איזה כיף ששמו פה ברם בסוף, אה? אה, מה, מה, ימין סגל? נו, אני לוקח את הקו הזה. רגע, להתפוצד קצת. התפוצץ לא בפאנצ'ר, התפוצץ על הכתף. איזה גדם תפס לו את השריר בפדל. ניסיתי לתפוס אותך עם הקול שלי, אבל כנראה אתה מהיר מדי.